שלום וברוכים הבאים לערוץ שלי. בסרטון הזה אראה לכם איך להכין ברכה עם חסידה לכבוד הולדת תינוק. בשביל להכין את הברכה הזאת תצטרכו מכונת קריקט. אני השתמשתי במכונת קריקט מייקר, אבל תוכלו להשתמש גם בקריקט אקספלור אר או בקריקט ג'וי. תצטרכו את הסכין הרגילה שמגיעה עם המכונה, Fine Point Blade, ואת סקורינג סטיילוס או סקורינג בלייד בשביל הקיפולים. מבחינת חומרים, תצטרכו נייר קארדסטוק בצבע כחול, אפור, תכלת, אדום, לבן וצהוב, גלגלת דבק דו צדדי, דבק סטיק ודבק ספוג דו צדדי עבה. בסרטון הזה אראה לכם איך אפשר להשתמש בעיצוב מוכן מקריקט אקסס וככה לחסוך זמן. זאת אופציה מצוינת למתי שאין לכם זמן או השראה לעצב פרויקט משלכם. בקריקט אקסס ישנם סוגים רבים של פרויקטים שונים בכל התחומים. היום אני רוצה להכין כרטיס לכבוד הולדת תינוק. ניכנס ל-Projects ונבחר ב-Cards. נקליד במילת חיפוש Baby כדי שנראה רק את הברכות שמתאימות להולדת תינוק. אחרי שבוחרים את הברכה שרוצים, נפתח חלון עם הסבר מדויק על הפרויקט, הגודל הסופי, החומרים והציוד שצריך כדי להכין אותו, וגם הוראות להכנה. אם רוצים להכין את העיצוב בדיוק כמו שהוא, אפשר ללחוץ על Make It, וזה יעבור ישר לחלון החיתוך. או שאפשר ללחוץ על Customize, והפרויקט ייפתח על הקנבס ונוכל לערוך בו שינויים. אפשר לראות שהעיצוב כבר מסודר לפי השכבות שלו ובשתי קבוצות. קבוצה אחת היא הברכה עצמה, והקבוצה השנייה היא המעטפה לברכה. נלחץ על Ungroup כדי שנוכל לערוך שינויים. אני משנה את הצבעים של האלמנטים לצבע הנייר שאני הולכת לחתוך. זה לא חובה לעשות את זה, אבל אני אוהבת לראות את התמונה בצורה הכי קרובה לאיך שתיראה במציאות. אם רוצים, אפשר להוסיף טקסט בתוך הברכה. נלחץ על Detach בחלק של הברכה כדי שנוכל לערוך שינויים. נהפוך את הברכה כדי שהטקסט לא יצא הפוך. נלחץ על הוספת טקסט ונקליד את הברכה. נתאים את הגודל ונלחץ על Pen כדי שהמכונה תכתוב בעט על הנייר. ניישר את הטקסט לברכה ונלחץ על Attach. אבל היום אני רוצה לכתוב בכתב יד את הברכה, אז פשוט אמחק את הטקסט. זהו, העיצוב מוכן ואפשר ללחוץ על Make It. אפשר לראות שיש לנו 6 משטחים. אני אוהבת לעבור עליהם אחד אחד לפני שאני ממשיכה, כדי לוודא שאין טעויות וכדי לסדר את האובייקטים בהתאם לגודל הנייר שלי. נלחץ על Continue. הנייר בו השתמשתי הוא כ-200 גרם, אז אבחר בהגדרת הנייר במדיום קארדסטוק. כעת התוכנה תראה לנו באיזה כלים אנחנו צריכים להשתמש. בשביל הקיפולים צריך את ה-Scoring Wheel, אבל בגלל שאין לי אותו, אפשר להיכנס ל-Edit Tools ולבחור בעט Scoring Stylus במקום. מבחינת הסכין, לפרויקט הזה נצטרך רק את הסכין הרגילה Fine Point Blade. נשים את הסקורינג סטיילוס בתושבת A ואת הסכין בתושבת B. נשים את הנייר על משטח כחול או ירוק ונכניס למכונה. נלחץ על החץ המהבהב למשיכת המשטח פנימה, ואז נלחץ על לחצן ה-C המהבהב. כשהמכונה תסיים, לחצן החץ יהבהב שוב כדי שנוכל להוציא את המשטח. נקלף את הנייר מהמשטח ונעבור למשטח הבא לפי הסדר של המשטחים במחשב. עכשיו שכל החלקים מוכנים, אפשר להתחיל לחבר אותם ביחד.
נשים את החלקים של המעטפה בצד ונתחיל עם הברכה. מתחילים מהשכבה התחתונה ומדביקים שכבה-שכבה. נדביק את החלק של הרקע הכחול לחלק התכלת עם דבק סטיק. נקפל את הברכה וננקה שאריות דבק. נדביק קודם את הטקסט כדי לוודא שיש מקום לכל האלמנטים. את החסידה והשק האדום נדביק עם דבק ספוג דו צדדי כדי להוסיף תלת מימד לברכה. את הכנף, המקור והרגל של החסידה נדביק עם דבק סטיק. אפשר להיעזר עם מכשיר הווידר כדי למקם את החלקים בצורה מושלמת. בגלל שהטקסט דק מאוד, יהיה קשה לשים עליו דבק ספוג, אז כדי בכל זאת ליצור הגבהה, מדביקים עוד 2 שכבות של הטקסט עם דבק סטיק. סיימנו את הברכה, נעבור למעטפה. נקפל את הנייר לפי הסימונים שיצרנו עם הסקורינג סטיילוס. נדביק את הרקע הכחול למעטפה עם דבק סטיק. אפשר להיעזר בסקרייפר כדי לשטח ולחזק את ההדבקה. נדביק את הקיפולים עם הדבק דו צדדי בגלגלת. וזהו, סיימנו את הברכה והמעטפה. באותה שיטה תוכלו להכין ברכות לכל אירוע. תוכלו לעצב לבד את הברכה או למצוא פרויקט מוכן בקריקט אקסס. תודה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אשמח שתלחצו לייק ותירשמו לערוץ שלי לעוד סרטוני הדרכה ליצירה עם הקריקט. ואם יש לכם בקשות להדרכות שתרצו שאראה, כתבו לי בתגובות.